משמר הגבול מפרסם הערב תיעוד של המחבל שביצע את הפיגוע בכיכר איו"ש, לפיו הוא היה בין הצלמים, נועם עם הפרטים. כן, הפיגוע הזה יכול להסלים את הגזרה הזו בצורה שקשה אפילו להסביר ולתאר אותה, מכיוון שאנחנו עדים לניסיון של מפגע גם לרצוח לוחם מג"ב וגם לבצע אחר כך פיגוע עם מטען. מה שאנחנו רואים בתמונות זה תמונות שמג"ב מפרסמים הערב. בעיגול הקטן ניתן לראות את המחבל שהוא מטמיע את עצמו בין צלמים ובין עיתונאים. זה לא פעם ראשונה שזה קורה, זה כבר פעם שנייה שמחבל יוצא מתוך עמדה של צלמים ועיתונאים. בפעם הקודמת אגב זה היה עיתונאי שיצא וביצע פיגוע, הפעם הוא יוצא, הוא דוקר את הלוחם בכתפו, ואז הלוחם מתעשת ויורה בו, מצליח לראות בו, ובתוך דקות כשמגיעים אל המחבל מזהים על גופו חגורת נפץ, אלה התמונות של הניטרול, של הירי בו. כן. העניין המדהים בסיפור הזה שהסהר האדום פתאום הופך להיות כן גוף הומניטרי, מפנה אותו משם, והפלסטינים טוענים שזה היה מטען דמה. אני לא מצליח להבין את ההיגיון, את הרציונל מאחורי מפגע שבא לבצע פיגוע דקירה ושם על עצמו חגורת דמה. כן. זה היה מטען לכל דבר. ובאמת באותו עניין, היום גם נתפס נכון. מחבל שנושא על גופו מטען צינור בכניסה לבית המשפט הצבאי בשומרון. וזה הצלש השני שצריך לתת ללוחמי מג"ב שהיום מצליחים לסכל באמת פיגוע הכי קשה שאפשר לסכל. כשמגיעים כל כך הרבה אנשים לבית משפט ועוברים בידוק מהיר כי צריך להגיע ולהספיק לדיון. והיום לוחם אגב יחד עם שוטר של המשטרה הצבאית מבחינים במשהו חשוד, מצליחים לזהות שני דברים, גם מטען עם חומר נפץ, עם כמה קילוגרמים של חומר נפץ, גם מנגנון הפעלה של המטען הזה מרחוק, וגם על מעילו של מחבל פלסטיני בן 17 מוצאים מטען צינור. עכשיו אני לא רוצה לדמיין מה קורה כשמחבל כזה מצליח להיכנס לדיון בבית משפט צבאי עם סנגוריה צבאית ועם תובע צבאית ועם שופטים צבאיים ומצליחים לבצע פיגוע בתוך בית משפט, בתוך סמל שלטון כן. מאוד מובהק. הסיפור הזה נגמר כמובן מזכות ערנותם של השוטרים, כן, של המאבטחים. נועם, ונראה שבמערכת הביטחון שומרים עדיין על כוננות גבוהה ושל איומים באינטיפאדה. נכון, וזה בדיוק הסיבה, כשאנחנו מסתכלים על מה קורה באותם מפגעים בודדים שמגיעים ביום שישי לכיכר איו"ש, והיום לבית משפט, מספיק שפיגוע אחד כזה מצליח, והרחוב קם על יצרו. עכשיו צריך להגיד ולהגיד בכל רם, חמאס ופתח נכשלו בענק בהוצאת המונים לרחובות. הצפי ביום שישי האחרון היה לאלפים, בקושי ראינו מאות, לא ראינו אירועים גדולים וגם הם שכחו מהר מאוד. וזאת מסיבה מאוד פשוטה, הרחוב הפלסטיני אדיש לכל מה שקורה בירושלים. אם הצהרה על בירה לא הזיז אותם החוצה, אני בספק אם הצהרה על כותל תזיז אותם החוצה. אבל מה שלא מפסיק לקרות זה השיגורים. שיגורים מהרצועה, בעצם למעט מוצאי שבת, מאז שהצעיר טראמפ על ירושלים כבירת מדינת ישראל, לא נפסקו השיגורים, גם ביום שישי האחרון, כן. בשמונה בערב, שיגור לכיוון שטח ישראל נופל על בית בבית חנון, במקרה אח של דובר חמאס. הוא סופק את הפגיעה הזו, אבל זו הייתה רקטה שאתה אמורה ליפול בשטח ישראל, והערב נשוב ונעדכן שתי כן. רקטות נורות לשטח ישראל, אחת נופלת ממש ליד קיר של בית, נזק קל בלבד, תודה לאל, אין נפגעים בשלב הזה. כן, תודה רבה לך נועה.